קוראים לי תמיר. זה המייל שלי. שעות קבלה זה ימי חמישי מ-11:30 עד 12:30. בבניין הזה, בניין M, חדר 320, קומה אחת למעלה. טוב. זהו, הנושאים של היום. נושאים הם קבוצות סגירות לחיבור בכפל. האמת, הנושא הזה גם מופיע באלגברה וגם מופיע בחדווה, ויותר אלגברה, אבל המטרה שלנו היא, אה, אנחנו נוגעים בזה באיזשהו שלב, כאילו להבין מה זה קבוצה סגורה לחיבור זה דבר חשוב בחדווה, למרות שזה יותר אלגברה. יותר חשוב בשלב הזה זה אי שוויון עם ערך מוחלט. עכשיו, היום נדבר על איך לפתור אי שוויון עם ערך מוחלט. אולי אם יש זמן נדבר על לוב, אולי. כי בנושא מרכזי, נגיד בחדווה זה גבול של סדרה, תדברו על זה בהמשך, ושם הערך המוחלט מופיע, ואז צריך להבין את התכונות של ערך מוחלט ואיך פותרים אי שוויון עם ערך מוחלט. טוב, עכשיו, מה ההגדרה הבסיסית של שכמעט בכל מפגש ראשון במתמטיקה עושים, הגדרת קבוצה. הגדרה, קבוצה היא אוסף של איברים או אובייקטים או עצמים, מה שבא לכם. למשל, הקבוצה הזאת A, שהיא 1, מינוס 2, 3, כוכבית. כמה איברים יש בקבוצה? 4, אז היא קבוצה סופית, כי היא מכילה מספר סופי של איברים. אפילו אם יש מיליון איבר, עדיין היא סופית, כי מיליון זה מספר סופי. אז אומרים שאחד שייך ל-A, הסימון הזה שייך. מינוס 2 שייך ל-A. 3 שייך ל-A. כוכבית שייכת ל-A. זה שייך, זה יחס בין איבר לקבוצה, אבל 7 לא שייך. אז אומרים 7 ככה, לא שייך. זה לא שייך. זאת דוגמה ראשונה. מכירים את הסימון הזה? כן. הקבוצה הריקה, גם היא סופית, לא מכילה שום דבר. הקבוצה הריקה, גם סופית. תנועות לקבוצות אינסופיות. אינסופיות. כלומר, מכילות אינסוף איברים, זאת המשמעות של קבוצה אינסופית. למשל, הטבעיים. ככה מסמנים N עם קו כזה, טבעיים. היא הקבוצה 1, 2, 3, 4, 5 וכו'. זאת קבוצה הטבעיים. חלק מהמקומות מתייחסים לאפס כמספר טבעי, אבל לרוב זה לא טבעי. מתחילים מאחד. איפה החשיבות של הקבוצה הזאת?
בנושא של סדרות, אתם מדברים על האיבר הראשון בסדרה והשני והשלישי, ובנושא של אינדוקציה, אם חלק מכם שמע על אינדוקציה, שזה להוכיח, כלי מתמטי להוכיח כל מיני טענות על מספרים טבעיים. ויש גם תכונה, בחסמים נדבר על תכונת ארכימדס שמתייחסת לטבעי, שכל מספר ממשי יש טבעי גדול ממנו. כל מספר ממשי שאתם לוקחים, אפילו אם הוא גדול מאוד, יש טבעי גדול ממנו. זה נראה מובן מאליו וטריוויאלי, אבל כשהוכיחו את זה, זה לא היה מובן מאליו. ולמה אני צריך לדעת שכל מספר ממשי כמו 1,456 יש טבעי גדול ממנו כמו 1,000,001? כי זה חשוב נגיד בחלק מהשאלות הוכיחו שהקבוצה הזאת חסומה, אז התכונה הזאת עוזרת לנו בהוכחת החסימות. קבוצה יותר גדולה, Z, שלמים, שהיא מכילה את הטבעיים, אבל יותר חזקה, היא מכילה את האפס, ומכילה את הנגדיים של הטבעיים. אז הקבוצת הטבעיים חלקית לשלמים, או הטבעיים מוכלת בשלמים, או הטבעיים תת קבוצה לשלמים, או השלמים מכילה את הטבעיים. אפשר להגיד כל המושגים האלה שקולים. פחות מעניין, אם אתם מעוניינים, זה שאפס נמצא והנגדיים נמצאים, זאת תכונה אלגברית, אתם תראו את זה באלגברה, אבל כאן מבחינתנו זאת קבוצה אינסופית. קבוצה יותר גדולה, ה-Q, רציונלי, שהיא קבוצת כל השברים. כל מספר שאני יכול לכתוב אותו A חלקי B, כך שזה קו משתמשים בקבוצות שאומר יש תנאי על האיברים, בתנאי ש-A ו-B שלמים, ו-B שונה מ-0. למשל, שליש הוא 1 חלקי 3, 2 חלקי 5. מה עם השלמים? האם 4 הוא רציונלי? האם ניתן לכתוב 4 כשלם חלקי שלם? 4 חלקי 1. אפילו 0, הוא 0 חלקי כל דבר שונה מ-0, 0 חלקי 1. אז איזה יתרון יש לרציונלים שאין בשלמים? זה ההופכי. 2 שלם, אבל החצי אינו שלם. כאן לא. אם יש מספר, אז ההופכי גם נמצא. אם 2 נמצא, שזה 2 חלקי 1, אז ההופכי 1 חלקי 2 נמצא. אם 3 חלקי 4 הוא רציונלי, אז גם 4 חלקי 3 רציונלי. אז הקבוצה הזאת סגורה לקיום הופכי. כאן ההופכי לא נמצא. לא כל איבר ההופכי שלו נמצא, רק האחד, ההופכי של 1 זה 1, ושל מינוס 1 זה מינוס 1. של 2 זה חצי, אני לא רואה אותו ברשימה הזאת. של 4 זה רבע, לא רואה אותו ברשימה. כאן כל איבר, A חלקי B, ההופכי באותה קבוצה, שזה B חלקי. כל איבר שונה מ-0, יש לו הופכי. כאן היתרון של שלמים על טבעיים שיש נגדיים, המינוסים. הנגדי של X זה מינוס X, ההופכי של X זה 1 חלקי. והקבוצה הכי גדולה זה R, כל הציר הממשי, כל מספר. יש קבוצות יותר גדולות, אתם תראו באלגברה את המורכבים, אבל זה לא מעניין אותנו. כאן החדווה זה קורס ממשי. החדווה זה קורס ממשי, זה הקבוצה הכי גדולה. ממשי. מה הקשר בין הקבוצות? מה הקשר? כן, N מוכלת ב-Z, Z מוכלת ב-Q, ו-Q מוכלת ב-R, מוכלת. אפילו מוכלת ממש, מה זאת אומרת מוכלת ממש? לא רק מוכלת, גם כשאני אומר N מוכלת ב-Z, זה אומר כל איבר ב-N נמצא ב-Z, ו-Z יותר גדולה, מכילה מאיברים שלא נמצאים ב-N. לפעמים רושמים A מוכלת וקו למטה, מוכלת או שווה ל-B, הכוונה מוכלת במובן הזה, או שווה לה. כאן לא. פירושו של הסימון, שהקבוצה מימין יותר גדולה גם מהקבוצה משמאל. יותר גדולה ממש. למשל, דוגמה למספרים רציונליים, חצי, 3 חלקי 4, מינוס 5 זה מינוס 5 חלקי 1, כולם רציונליים. תנו לי דוגמה למספר לא רציונלי.
פאי, ראיתם את זה בהרצאה? לא. איזה מספר? שורש 2. כן, שורש 3, שורש 5, שורש של ראשוני. ראשוני זה מספר טבעי גדול מאחד, שמתחלק רק בעצמו ובאחד, שזה 2, 3, 5, 7, 11 וכו'. אלה מספרים ראשונים. השורש שלהם לא רציונלי, שורש 2, שורש 3, שורש 5, שורש 7, כולם אי רציונליים. אז דוגמאות למספרים אי רציונליים, שורש 2, ביי, אי, נדבר על אי בהמשך, וביי זה 3.14 ומשהו, אי 2.7 ומשהו, שורש 3, שורש 5 וכו'. למרות ששורש 2 ניתן לכתוב אותו כשבר, שורש 2 הוא שורש 2 חלקי 1, אבל לא שבר, שזה שלם חלקי שלם, זה הרעיון. כל מספר הוא שבר, אבל המטרה הרציונלית זה שבר, כאשר המונה והמכנה שלמים. שורש 7, שורש 11. גם שורש 8 יכול להיות כדי רציונל, אבל גם שורש 2 לא יכול. נכון, נכון. מה ההגדרה של רציונל? מספר שהוא לא נמצא כאן, שהוא לא, אי אפשר לכתוב אותו כשלם חלקי. כן. וכל המספרים הממשיים או רציונלי או לא רציונלי. או שאפשר לכתוב אותו או שאי אפשר. טוב. ניקח תרגיל על הרציונלים. הראו כי Q סגורה לחיבור. כלומר, לכל X ו-Y ב-Q, הסכום X פלוס Y גם ב-Q. זאת המשמעות של קבוצה סגורה לחיבור. אם אני לוקח שני איברים, הסכום באותה קבוצה. הטבעים סגורה לחיבור. קחו שני טבעים, תחברו אותם, התוצאה טבעית. התוצאה נופלת באותה קבוצה. השלמים אותו דבר, קחו שני שלמים, תחברו אותם, התוצאה שלמה. תתייחסו לזה כאילו תכונה, משהו עובדה, אין טעם להוכיח את זה. אפילו סגורה לכפל. קחו שני טבעיים ותכפילו אותם, התוצאה טבעית. התוצאה נופלת בקבוצה. וזאת סגורה לכפל. תחברו אותם, תכפילו אותם, התוצאה גם באותה קבוצה. למשל, תתעלמו מהכוכבית. האם הקבוצה הזאת סגורה לכפל? האם מכפלה של כל שניים התוצאה נופלת בקבוצה? למה? 3 כפול מינוס 2? מינוס 6, היא לא בקבוצה. ואפילו לחיבור, למרות ש3 פלוס מינוס 2 זה 1, אבל מינוס 2 פלוס 1 מה זה? שהוא לא בקבוצה, אז היא לא סגורה לחיבור ולא סגורה לכפל, כי סגירות אומרת לכל. מספיק שזוג לא יקיים את החיבור, אז היא לא סגורה לחיבור, לא יקיים את הכפל, אז היא לא סגורה לכפל. טוב, איך מוכיחים את זה? מה זאת אומרת? נכון. מה שאני רוצה להגיד שאסור לתת דוגמאות, אפילו אם נותנים מיליון דוגמה של חצי פלוס שליש ו3 חלקי 4 פלוס 2 חלקי 5 ומחברים ומראים שהתוצאה רציונלית, זה לא מספיק. צריך להוכיח בכללי. כשמבקשים הראו או הוכיחו, צריך להוכיח בכללי. ניקח x ו-y רציונליים, כלומר, מה זאת אומרת להיות רציונלי? להיות מהצורה הזאת, משהו חלקי משהו, כלומר x שווה a חלקי b, ולא סתם a חלקי b, a ו-b שלמים, עבור a ו-b שלמים, והמכנה שונה מ-0. מה זאת אומרת שלמים מהרשימה הזאת? ו-y, אם אני כותב כאן זה בסדר? ו-y שם כאילו איזה בשלמים במילים, שמצליחים לדעות את זה עם לא משנה. עושים שייכים לזה, לא? כן, אפשר, ו-y שווה c חלקי d
כאשר, הנה, y שייך ל-q, ולכן קיימים c ו-d שייכים ל-z, כך ש... אפשרנו. כך ש-y שווה c חלקי d ו-d שונה מ-0. הסכום שלהם, a חלקי b, נכון? פלוס c חלקי d. איך ממשיכים? איך אני מחבר דברים? כן, שהוא מה במקרה שלי? bd. אז bd חלקי b זה d כפול a, bd חלקי d b כפול c זה bc. זה לא מספיק. אם אני עוצר כאן ואומר, הנה, קיבלתי שבר מספר חלקי מספר וזה רציונלי, זה לא מספיק. כי גם שורש 2, גם פאי הוא שבר, הוא פאי חלקי 1. רוצים שהשבר יהיה בתנאי שהמונה והמכנה שלמים. למה המכנה שלם? נכון, כמכפלה של שלמים. או במילים אחרות, Z סגורה לכפל. מה זאת אומרת סגורה לקבוצה, סגורה לכפל? כל שניים מהקבוצה, הכפל בתוך הקבוצה. AD פלוס BC גם שלם, כי AD שלם כמכפלה של שלמים, BC שלם מכפלה של שלמים, הסכום שלם כמכפלה של שלמים. אז כסכום ומכפלה של שלמים. אפשר להגיד Z סגורה לכפל וחיבור. זה לא מספיק. למה המכנה שונה מ-0? למה BD שונה מ-0? לא. אני רוצה להוכיח שהוא שונה מ-0. אני רוצה להוכיח שהמונה שלם. המכנה שלם ושונה מ-0. למה הוא שונה מ-0? לא. נכון, בדיוק. כי לפי הבנייה, B שונה מ-0 ו-D שונה מ-0, אז הכפל שונה מ-0. לפי ההנחה. ולכן, הסכום, עכשיו הסכום שייך ל-Q, רציונלי. אז זאת נקראת הוכחה ישירה. הוכחתי, זאת הוכחה ישירה. מה, שהתחלתי עם הנתון, מכיוון שאנחנו יודעים, אם לא יודעים את ההגדרה, אי אפשר לפתור את השאלה. זה חצי מה-50% מפתרון כל שאלה במתמטיקה, לדעת את ההגדרה ואת התחומים. אז תרגמתי, ידעתי את ההגדרה, הבנתי מה זה XY, חיברתי והתחלתי מאלף והגעתי לזה. האם מקבוצת המספרים שהם לא רציונליים, האם היא סגורה לכפל? כלומר, אם אני לוקח שניים לא רציונליים, האם הכפל בהכרח לא רציונלי? דוגמה נגדית. נכון, שורש 2 לא רציונלי. נקרא לו x, וניקח y להיות שורש 2 לא רציונלי. הכפל 2, רציונלי, אפילו שלם. אז כשמבקשים, שואלים שאלה מהסוג הזה, אם אנחנו רוצים להפריך על ידי דוגמה נגדית. לתת משהו ספציפי. כן, נכון. שורש 3 כפול שורש 3. הבנתי אותך, כן, זה לא הדוגמה הנגדית היחידה, ברור, כן. שאלות? עבור לערך מוחלט.
טוענים הוכחה ישירה, כי יש מה שנקרא הוכחה דרך שלילה, אני מדבר על זה. דרך שנייה להוכחות. אז מה זה ערך מוחלט? היא x מספר ממשי, נגדיר ערך מוחלט של x להיות המרחק של x מ-0. במילים אחרות, הערך המוחלט של x הוא עצמו אם x גדול שווה מ-0, והוא מינוס עצמו אם x קטן מ-0. מה הכוונה בדבר הזה? זאת הגדרה פורמלית. יש לי 0 נגיד ויש x. יש 5 ויש מינוס 8. מה המרחק של 5 מ-0? אז הערך המוחלט של 5, הם אומרים לכם, אם מה שבתוך הערך המוחלט זה סימון, אם הוא חיובי או אי שלילי, אז פשוט הערך המוחלט שווה למה שבתוך הערך המוחלט. אז של 5, כיוון ש5 חיובי, אז זה 5. עכשיו מינוס 8, כמה יחידות רחוקה מינוס 8 מ-0? 8. אז הערך המוחלט אומר, אם ה-x שלילי, אז תעשו מינוס למה שבתוך שני הקווים. אז זה מינוס מה שבתוך הקווים, מינוס מינוס זה פלוס. ושל 0, הם אומרים אם זה 0, גדול שווה או שווה ל-0, אז זה פשוט עצמו. המרחק בין 0 לעצמו זה 0. זאת נקראת ערך מוחלט. זה דבר חשוב לנו בהנדסה. לערך מוחלט יש תכונות מסוימות. תכף נראה מה. תכונות. הערך המוחלט מכבד את הכפל, כלומר הערך המוחלט של מכפלה, يعني לכל x ו-y ממשיים, כלומר ב-r. זה כמו הערך המוחלט של x וכל הערך המוחלט של y. אותו דבר לגבי לגבי המנה. הוא מכבד את המנה, אפשר לפצל את זה, אבל בהנחה y שונה מ-0. ערך מוחלט של x שווה 0 אם ורק אם ה-x עצמו 0. המספר היחיד שמרחקו מ-0 זה 0, זה 0. 0 עצמו. 4. אם אני אומר ערך מוחלט קטן מאיזשהו מספר אלפא, מספר. נגיד 5, אלפא זה 5. אז מתי מרחק של מספר מ-0 הוא 5? הוא נמצא כאן, בפנים. מרחקו קטן מ-5. כלומר, אולי 4, 4.5, מינוס 4.5, מינוס 3, מינוס 1, כולם
האזור הזה מרחקו קטן מ-5, מרחקו מ-0 קטן מ-5. אז להגיד את זה שהוא קטן מאלפא, אם ורק אם ה-x עצמו בין אלפא ומינוס אלפא. תארו לעצמכם שאלפא היה 5. כמובן, אם אני מוסיף קטן או שווה, אז הוא יעבור גם. אם אני עושה דבר כזה, זה אם ורק אם, אם ורק אם. x בין אלפא כולל או מינוס אלפא כולל. חמש, נגיד x גדול מאלפא בערך מוחלט. נגיד אלפא 5. מתי המרחק של מספר מרחקו מ-0 גדול מ-5, אם הוא מימין ל-5 או משמאל למינוס 5? אז זה אם ורק אם ה-x גדול מאלפא או x קטן ממינוס אלפא. כיוון שהתחומים נפרדים, אז אני אומר או, שם בין זה לזה, אז אני אומר קטן וגדול. אותו דבר, אם זה גדול שווה, אז הוא עובר. הסימון הזה, השווה הזה גם יעבור. כן, נגיד הערך המוחלט של x קטן מ-5, זה אומר ש-x בין 5 ומינוס 5. אז בין 5, בין אלפא ומינוס אלפא. גדול מ-5 הוא מימין ל-5 ומשמאל למינוס 5. אני לא יכול לתאר את שני... בסעיף 4 התחום זה מה שנקרא קשיר, זה אותו תחום, אותו קטע. כאן מדובר בשני קטעים שונים. כן. 6, וזאת תכונה מוזרה קצת, אני אסביר אותה. x בין הערך המוחלט של x והערך המוחלט של מינוס x. ניתן לרשום 2 נגיד ש-x היה 5. מה הערך המוחלט של 5? 5. או נגיד x היה 2. מה הערך המוחלט של 2? 2. ומינוס הערך המוחלט של 2 זה מינוס 2, נכון? אז למה לרשום את זה ככה? אם נגיד 2, x של 2, אז להגיד 2 שווה לערך המוחלט של 2. למה לעשות את האי שוויון הזה? מבחינה לוגית, מבחינה מתמטית, האם יש בעיה עם הדבר הזה? כי מה הסימון הזה אומר? קטן או שווה? או שווה. האם 2 קטן או שווה ל-2? כן. האם הוא קטן או שווה ל-3? כן, הוא קטן מ-3. האם 2 גדול או שווה למינוס 2? כן, כי הוא גדול ממש. אז מבחינה לוגית אין שום בעיה לעשות את זה כאן. מבחינה מתמטית. אז אותו דבר כאן, זה נובע מזה. מה מרוויחים מזה כאילו אני חושב? מה? מה מרוויחים מההגדרה הזאת בעצם? הדבר הזה, התכונה. אוקיי, התכונה הזאת בעזרתה מוכיחים אי שוויון המשולש. מסמנים את זה ככה כדי להוכיח אי שוויון המשולש. זה כולה. 7. אי שוויון המשולש. שמסתמך על 6. הוא אומר, יש שתי גרסאות. הגרסה המפורסמת זה הערך המוחלט של סכום, זה לא סכום של ערכים מוחלטים, הוא לא מכבד את הסכום כמו שמכבד הכפל והמנה, אלא זה קטן או שווה. קראו לזה אי שוויון המשולש, כי אנחנו יודעים שכל הצלע במשולש קטנה או שווה לסכום השניים האחרים. מכאן זה. ההפרש הוא לא ככה, זה משהו. ההפרש ככה, x מינוס y זה קטן שווה מהערך המוחלט של x מינוס y,
בגדול שווה ממינוס הערך המוחלט של x מינוס y. שימו לב למה זה שקול? לאיזה תכונה מקודם מזכיר? זה 6? 6, נכון. לא, לא 6. זה דומה ל-6, אבל משהו אחר. ל-4, נכון. יש לי מספר חסום בין אלפא ומינוס אלפא. זה כמו להגיד שיש לי מספר חסום בין אלפא ומינוס אלפא, זה כמו להגיד שהערך המוחלט של המספר קטן מאלפא. אז זה כמו להגיד שזה באמצע הערך המוחלט שלו, כמו להגיד שהערך המוחלט שלו קטן מהאלפא הזה. נכון? אם ערך מוחלט של מישהו קטן מאלפא, אז מה שבתוך הערך המוחלט, שזה בדיוק זה, בין אלפא והמינוס של אלפא. זה אותו דבר, זה נובע מסעיף 4. לא, ב-4 גם יש את הגרסה של שווה. כן? זה נובע מזה. וזה מסתמכים בהוכחה על כל מיני תכונות, ובעיקר 6. זה האם יש שאלות פה? נסמן את זה ב-C, וזה ב-A, זה באלפא, וזה מינוס אלפא, נכון? כי זה מינוס. להגיד ש-C במרחק בין מינוס אלפא ואלפא, זה כמו להגיד שהערך המוחלט, הנה, להגיד ש-C או X בין אלפא ומינוס אלפא, זה כמו להגיד שהערך המוחלט של C קטן מאלפא, אז הפעלתי ערך מוחלט על C. חילקו כל XY שייכים ל-R, הכוונה ממשית. לאט לאט מתחיל להשתמש בסימון. מתקיים שהערך המוחלט של XY קטן או שווה מ-X בריבוע פלוס Y בריבוע חלקי 2. סימן הזה של R זה רציונלי? לא, ממשי, ריל. כן, ריל. רציונל זה Q? Q. N, Z, Q, R. אולי Q מהמילה קושן, זה מנה. אולי זה משהו. Z זה לא יודע. זה בגרמנית. גרמני? כן. כן, מי אמר לכם? בהרצאה אמרו? צנזור. טוב. האם יש לכם רעיון איך עושים את זה? במילים אחרות רוצים להגיד שלאי שוויון הזה תמיד יש פתרון. לכל X ו-Y יש פתרון. איך אני יכול לכתוב את זה אחרת? אם אתם רוצים לפתור את זה, איך הייתם פותרים? מה הייתם עושים? מה? נכון, אז XY להוכיח XY קטן שווה מזה, שקול להוכיח שנכפיל בשתיים, נכון? כפל בשתיים.
אז להוכיח את זה, זה כמו להוכיח את זה, זה אותו דבר. ולהוכיח את זה נעביר אגב, וזה שקול להוכיח, ש-x בריבוע פלוס y בריבוע מינוס 2xy גדול שווה מ-0. העברתי את זה אגב ימין. טוב? אזכיר לכם הדבר הזה. אתה הופך את זה כאילו נכון. לריבוע, בדיוק. x מינוס y בריבוע גדול שווה מ-0. אנחנו יודעים שהדבר הזה, יודעים שהדבר הזה, מה הוא לפי הנוסחה? זה הראשון בריבוע, מינוס פעמיים הראשון ואחר כך השני, פלוס השני בריבוע, נכון? אבל לא משנה אם x, הערך המוחלט של x זה משהו חיובי. נגיד, אילו x היה 5 או מינוס 5, הערך המוחלט 5, בריבוע זה 25. אז הייתי יכול לוותר על ערך מוחלט. אם זה חזקה 2 או 4 או 6 או 8. מינוס, פעמיים, לפי התכונה הראשונה, אני יכול להכניס את הכל בכפל לערך מוחלט, פלוס, מכיוון שזה ערך מוחלט בריבוע, אז אני יכול לוותר על ערך מוחלט. אז מה שמופיע כאן זה בדיוק הדבר הזה. טוב, ולמה זה גדול שווה מ-0? כן, זה תמיד נכון, כי חזקה זוגית תמיד, מה? להיות יותר מדויק, אי שלילית. אולי היא 0 גם. אם x שווה y, אז זה 0. אני אעלה את התרגול הזה למודל, שמכיל דברים מעבר למה שאני מעביר. נגיד, יש לי כאן 4 אי שוויונים, אני לא יכול לפתור את כולם, אז תראו. שאלות? כן. תרגיל. פרו את האי שוויון הבא. מה אנחנו יודעים אם ערך מוחלט של משהו קטן מ-4, אז מה אפשר להגיד על מה שבתוך הערך המוחלט? איפה הוא נמצא? זה או... בין אפס ל- נכון, בדיוק. לפי תכונות, לפי התכונות, לא יודע איזה מספר, לא משנה, x בריבוע מינוס 5 קטן שווה מ-4, אם ורק אם בין 4 ומינוס 4. מה הכוונה? הוא קטן או שווה ל-4 וגם גדול שווה ממינוס 4. הכוונה, הוא מקיים את זה, וגם מקיים את הדבר הזה. נכון? תום בין ה-4 והמינוס 4.
עכשיו, x בריבוע מינוס 5 קטן שווה מ-4, זה אומר שנעבור למשוואה, ככה אני עושה, נעבור למשוואה, אז x בריבוע מינוס 5 שווה ל-4, x בריבוע שווה ל-9, לכן x פלוס מינוס 3. אז מציירים פרבולה, מינוס 3 ו-3. האם הפרבולה הזה זאת מקסימום או מינימום? מינימום כי המקדם של x בריבוע חיובי, נכון? מקדם של x בריבוע חיובי, ולכן הפרבולה מהצורה הזו. ומתי זה, היית יכול לעשות דבר כזה, אתם יודעים מה? יש את זה, נעשה בשלבים. קטן שווה ל-4, נעבור למשוואה. מתי זה קטן מ-0? מתי זה שלילי מתחת לציר x? בחלק הזה, הגרף מתחת לציר x, אז הפתרון הוא בין 3 ומינוס 3. נקרא לזה התחום הראשון. אם יש שאלות. האי שוויון השני, x בריבוע מינוס 5 גדול שווה ממינוס 4, נעביר אגב, x בריבוע מינוס 1 גדול שווה מ-0, אז נעבור למשוואה, שוב, היא מינימום כי המקדם של x בריבוע חיובי, וחותכת ציר x במינוס 1 ו-1, ומתי היא גדולה מ-0? נכון, מימין ל-1 ומשמאל ל-1, גדולה או שווה ל... או, עכשיו למה זה או? כי זה מי שאל אותי, כן, זה שני דברים שונים. כאן אותו קטע קשיר. אז זה התחום השני. התשובה הסופית היא החיתוך המשותף וגם בין שני התחומים. נכון? הדבר המשותף, תשובה סופית, תשובה סופית, נרשום את בין מינוס 3 ו-3, ככה נרשום אותם כולל, העיגול הזה אומר כולל. גדול מ-1, זה ה-1 כאן, וזה מינוס 1. גדול מ-1, כולל, וקטן מ-1, ממינוס 1. אם זה לא כולל, אז זה עיגול בטוח, אבל זה גם כולל. ציירתי אותם על אותו גובה, כי זה אותו תחום. זה 2, והשני 1. רוצים את החיתוך ביניהם, את הוגם. רוצים את זה וגם השני. כן? אז מה החלק המשותף? בין מינוס 1 ומינוס 3, ובין 1 ו-3. אפשר להגיד או, הם שני תחומים נפרדים. זאת התשובה הסופית. עכשיו, אילו השאלה הייתה גדול שווה מ-4, אז היית אומר גדול מ-4 או קטן ממינוס 4, נכון? או אם היה גדול, אז היית אומר זה גדול מ-4 או קטן ממינוס 4. אז גדול מ-4 בראשו דווקא המשלים של זה. כן. עכשיו, מה קורה אם האי שוויון מכיל, נגיד, חיברתי לזה הערך המוחלט של x פלוס 7. אין לי תכונה שמטבלת בערך מוחלט פלוס ערך מוחלט, אין דבר כזה.
בתכונות. אז מה עושים? זאת השאלה הבאה. תעתיקו קודם. האם יש שאלות? את האי שוויון הבא. זה יותר מסובך. אז זה 2x מינוס 4 בערך מוחלט פלוס 3 כפול x פלוס 1 קטן מהערך המוחלט של 3x פלוס 5 ממחוץ לערך מוחלט פלוס 7. איזה x'ים מקיימים את הדבר הזה? אין לי דרך ישירה להשתמש בתכונות, לא יודעים מה לעשות. האם יש למישהו רעיון איך ניגשים לשאלה כזאת? אילו לא היה ערך מוחלט, כל האלה שבערך מוחלט לא היו ביחד, מה הייתם עושים? מעבירים אגף, מחלקים, אם מחלקים במינוס אז הופכים את הסימן. טוב, אז מה שמונע ממני ללכת בדרך הזאת היא הערך המוחלט, אולי הוא חיובי, אולי הוא שלילי. מתי x פלוס 1 מתאפס? מינוס 1. אז עבור x'ים גדולים ממינוס 1, כמו 0 ו2 ו3 ומינוס חצי, הערך המוחלט, מה שבתוך הערך המוחלט חיובי, נכון? שימו לב, פתרון. ה-x פלוס 1 שווה לעצמו אם מה שבתוך הערך המוחלט חיובי. עכשיו, כשהיה ערך מוחלט של x, אמרנו x גדול מ-0. כאן כש-x פלוס 1 גדול שווה מ-0. כלומר, x גדול שווה ממינוס 1. והוא שווה למינוס עצמו, מינוס מה שבתוך זה, אם x פלוס 1 שלילי, כלומר, x קטן ממינוס 1. אז אנחנו מתייחסים לנקודה שמאפסת את הערך המוחלט. מימין לנקודה זה חיובי, משמאל לנקודה זה שלילי. למשל, ל-2x פלוס מינוס 4, מתי זה מתאפס? נכון, ב-2. 2x מינוס 4 שווה 0 כאשר x 2. אז 2x מינוס 4 בערך מוחלט זה כמו 2x מינוס 4 אם x גדול שווה ל-2 והוא נגדי לזה אם הוא קטן מ-2. למעלה את ה-x עוד 1 ולמטה לא הוספת את ה-x. אתה יכול להגיד 2x מינוס 4 גדול שווה מ-0 ותעביר אגף ומתברר שזה אותו דבר. זה בא מ-2x מינוס 4 גדול שווה מ-0. תעביר אגף הכל לסוף. וזה בא מ-2x מינוס 4 קטן מ-0. כן, זה מה שעשיתי כאן. אפשר להסתפק בזה. אפשר למחוק כאן. כן, זה בשלישי אני אסביר. זה אותו דבר. כל תחום, כל ערך מוחלט על פי ההגדרה, נגיד 3x פלוס 5, אתה שואל את עצמך, נגיד מתי זה מתאפס? 3x פלוס 5 שווה 0, כאשר x שווה מינוס 5 חלקי 3, נכון? כן. עכשיו אם אתה מציב את המספר הזה תקבל 0, ערך מוחלט של 0 זה 0. תציב מספר יותר גדול, כמו 7, 3 כפול 7 פלוס 5 זה 26. הערך מוחלט של 26 זה עצמו. כל x גדול או שווה לזה, מה שבתוך הערך המוחלט זה חיובי. אז הערך המוחלט של חיובי זה אותו דבר. כאשר x גדול או שווה למינוס 5 חלקי 3. אם אתה מציב x'ים קטנים מזה, כמו מינוס 2, 3 כפול מינוס 2 זה מינוס 6, פלוס 1 זה מינוס 1. הערך מוחלט של מינוס 1 זה מינוס מינוס 1, אז זה מינוס מה שבתוך זה. מה המטרה שלנו? האם זה ברור? המטרה היא
להבין מתי זה לחלק את האי שוויון לתחומים. אני כאן רוצה לפתור או לדעת איזה איקסים ממשיים מקיימים את זה. אז נסתכל על כל חלק, על ציר הממשי. נסתכל על הציר הממשי. מי המאפסים? מינוס 1, מינוס 5 חלקי 3, מינוס 1 ו-2. נראה מה קורה גדול עבור גדול משתיים, בקטע הזה, בקטע הזה, בקטע הזה. יש 4 תחומים קובעים לאיך האי שוויונים מתנהגים. עבור x גדול משתיים, האם זה חיובי, שלילי, האם זה חיובי או שלילי, האם זה חיובי או שלילי. עבור החלק הזה, עבור החלק הזה, עבור החלק הזה. פותר את האי שוויון בכל תחום, ואז עושה איחוד, או זה או זה או זה. אוקיי? אז נפתור את האי שוויון בארבעת התחומים. נקרא לזה 1, נקרא לזה A, B, C ו-D. A שהוא x גדול או שווה ל-2, B שהוא x בין 2 ומינוס 1, C בין מינוס 1 ומינוס 5 חלקי 3, ו-D קטן ממינוס 5 חלקי 3. למה איפה שיש גדול אני שם שווה? כי אני יודע שעבור גדול או שווה האי שוויונים מתנהגים אותו דבר. זה הערך המוחלט של משהו, של כוכבית, זה כוכבית כאשר היא גדולה או שווה. גדולה או שווה לאיזשהו מספר המאפסת. זאת הסיבה איפה שיש גדול אני שם גדול שווה, למרות שאם מישהו טועה ושם כאן קטן שווה, זה לא ישפיע על התשובה הסופית הסופית. היינו בזמן? אופס, סליחה. כן. אז נחזור ב-52. אז נתחיל עם התחום A. x אם x גדול שווה ל-2. אז מה אפשר להגיד על זה מבחינת חיובי שלילי? חיובי, וזה חיובי, זה חיובי עבור גדול ממינוס 1, בפרט עבור 2 חיובי. וזה גם חיובי, הוא עבור גדול ממינוס 5 חלקי 3 חיובי, אז גם עבור גדול מ-2 חיובי. לכן אני רק מוחק את הערכים המוחלטים, 2x מינוס 4 פלוס 3 כפול x פלוס 1 קטן מ-3x פלוס 5 פלוס 7, נכון? כל הערכים המוחלטים חיובים. מה שבתוך הערכים המוחלטים. טוב, שני. אותו דבר, זה סכום. פלוס 3x פלוס 3 קטן מ-3x פלוס 12, נכון? נעביר אגף, או 5x מינוס 1 קטן מ-3x פלוס 12, נעביר אגף, 2x קטן מ-13, נכון? ואז x קטן זה התחום A. אבל איך אחד פשוט לומד כן, כי בתחום הזה עבור גדול משתיים, אתה יודע שזה מתאפס בשתיים. אז עבור גדול משתיים חיובי. זה מתאפס במינוס 1, אז עבור x גדול ממינוס 1, בפרט עבור x גדול משתיים חיובי. זה מתאפס במינוס 5 חלקי 3, אז עבור x גדול ממינוס 5 חלקי 3, בפרט גדול משתיים זה חיובי. האם זה מה שקיבלתי? אני רוצה שתהיה לנו. זה לא A. טוב שם, זה לא. קיבלנו את זה, נכון? אבל באיזה תחום אני נמצא? ואני רוצה, זה פתרון לאי שוויון, ואני רוצה את הפתרון של האי שוויון כאן, נכון?
בתחום הזה. אז מה החיתוך ביניהם? זה 2, זה 13 חלקי 2, קטן וזה גדול שווה. מה הם הפתרונות שהם קטנים מ-13 חלקי 2 בתחום הזה? אז נעשה חיתוך. נקרא לזה 1. טוב, כל הסבר, למה ש-X גדול שווה לשתיים, שאתה פשוט הורדת אותו ושמת בכל המשוואה? כן, הערכים המוחלטים, אתה יודע מתי הם מתאפסים, נכון? מימין למאפס הזה הם חיוביים, מימין לשתיים חיוביים, מימין למינוס 1, מימין הכוונה גדול, מימין למינוס 5 חלקי 3. אז התחום x גדול שווה מ-2 הם x'ים שהם מימין למאפסים. אוקיי? אבל אחר כך, אחרי שפתרתי את אי שוויון, אני לא פותר את האי שוויון עבור כל x ממשי, אלא עבור x'ים כאן. כלומר, מה הם ה-x'ים בתחום הזה שמקיימים את הדבר הזה? חיתוך בין. עכשיו, b מה זה? בין 2 ומינוס 1. עבור x קטן מ-2 זה שלילי, נכון? זה שלילי. x פלוס 1 חיובי. חיובי, כי הוא גדול ממינוס 1. נכון. ה-x מינוס 1 מתאפס במינוס 1, אז מימין למינוס 1 זה חיובי. אז פשוט מורידים את הערך המוקלט. קטן מ. עדיין עבור x גדול ממינוס 1, עדיין אני מימין למינוס 5 חלקי 3, שזה נמצא התחום הזה b הוא מימין למינוס 5 חלקי 3, לכן זה חיובי. הוא מימין למינוס 1, ולכן הדבר הזה חיובי. אבל הוא משמאל ל-2, ולכן הוא שלילי. קטן מ-3x פלוס 5 פלוס 7. הוא בגדול או שזה לא ממשיך? נעשה... אוקיי. אני נמצא כאן בין מינוס 1 ו-2. התחום הזה מתאפס ב-2, אז אם אני משמאל ל-2 זה שלילי. זאת הסיבה שסימנתי מינוס. זה מתאפס במינוס 1, אבל אני מימין למינוס 1 כאן, אז הוא חיובי. נסדר את זה, זה מינוס x פלוס 4 פלוס 3, לא, x נכון. פלוס 4 פלוס 3, 7, קטן מ-3x פלוס 12. נעביר אגף, מינוס 2x, קטן מ-5. איך ממשיכים? זה לא לכפול? זה 3 לכבוד אחד? כן, 3x עם מינוס 2x, x. 3 עם 4 זה 7. 4 ו-1. לא, 3 כפול 1, 3. בלי מזה? כן, זה כפל. זאת פעולת כפל. נעשה את זה מינוס 2x פלוס 4 פלוס 3x פלוס 3 קטן מ-3x פלוס 12, נכון? עכשיו נעביר אגף, זה x פלוס 7 קטן מ-3x פלוס 12. נעביר אגף, זה מינוס 2x קטן מ-5. איך ממשיכים? נכון. נחלק במינוס 2 ונקבל x גדול נכון? אבל זה לא הפתרון של מה שאני מחפש. כן, התחום זה, אז יש לנו מינוס 5 חלקי 2, יש לנו מינוס 1 ו-2. בין מינוס 1 כולל ו-2 וגדול ממינוס 1, גדול מזה, מה המשותף? תחום עצמו. אז התשובה היא, זה השני.
אה, אז C, מה היה C? זה בין מינוס 1, לא, מינוס 1, נכון. אז בקטע הזה, מה היה אי שוויון 2x? x פחות 4 זה שלילי, נכון? כי הוא משמאל ל-2. 2x ועוד 4, לא, פחות 4. ואת השני, שהוא x פלוס 1, גם יש שלילי והוא משמאל. אז פלוס 3 כפול מינוס זה מינוס 3. כפול x מינוס 1. פלוס 1. נכון למה מינוס? כי אנחנו משמאל למינוס 1 שהוא המאפס של הערך המוחלט של x פלוס 1. קטן מ 3x פלוס 5 לא משתנה כי מימין פלוס 7. אז מה מקבלים? מינוס 2x פלוס 4 מינוס 3x מינוס 3 קטן מ-3x פלוס 12 מינוס 8x, תעבירו אגב, מינוס 8x שווה 1, קטן מ-11 מינוס 5x ומינוס 3 מינוס 8x, 1 עובר לכאן, 11 נחלק במינוס 8 ואז x גדול ממינוס 11 חלקי 8. שוב, מינוס 11 חלקי 8 כמה זה? זה 1 ו3 חלקי 8, זה 1 ו2 חלקי 3, מי יותר גדול? מינוס 1 חלקי 8. 1 ו2 חלקי 3. 2 חלקי 3 ו3 חלקי 8, 16, 9, זה יותר גדול, כי חיובי זה יותר גדול, אז במינוס זה יותר קטן, אז זה כאן, מינוס 5 חלקי 3, מינוס 11 חלקי 8, כן? ומינוס 1, מינוס 1 כאן. זה, וגדול, לא. לא, זה עד אז יש לנו גדול, יש בין זה לזה. אז מה התשובה הסופית? נכון. התשובה הסופית של התחום הזה, בין זה למינוס. זה 3. לא. מה עם 4 שהוא משמאל למינוס 5 חלקי 3? מה אפשר להגיד על כל הערכים? מינוס 1 חלקי 8 עד 6 וחצי. לא, התכוונתי מבחינת הסימן של הערך המוחלט. כן, כולם משתנים. אז עבור x קטן מזה, הכל שלילי, זה ה-t. זה מינוס. בסוגריים את זה. אז מה מקבלים? מינוס 5x פלוס 5, לא, פלוס 1. פלוס 1. עביר אגף. x גדול מחצי. חצי או מינוס חצי? מינוס חצי, נכון? כי זה 1, אז מינוס חצי. אז מה יש לנו? מינוס 5 חלקי 3, מינוס חצי. x גדול ממינוס חצי, וכאן x קטן מה החיתוך? אז של 4 נוצר איתן. כן, בכל תחום חיתוך. אבל התשובה הסופית, 1 או 2 או 3
או 4. מה היה 1? תזכירו לי. לי בין 2 ל-13 חלקי 2. 2? 13 חלקי 6 וחצי. בין כאן? בין זה לזה, לא כולל, או כולל 2. 2 כולל. זה ה-1. 4 זה קבוצה ריקה, איחוד עם קבוצה ריקה אפשר להתעלם. חיתוך זה קבוצה ריקה. קבוצה ריקה, חיתוך משהו, וגם משהו, זה קבוצה ריקה. קבוצה ריקה, איחוד, או משהו, אני יכול להתעלם ממנו. מה השני היה? בין מינוס 1 ו-2. 2 שהמינוס 1 הוא שווה. והשלישי, לא כולל. אז מה האיחוד? או זה, או זה, או זה, אני יכול להגיד בין זה לזה, וזהו. תשובה סופית, בין מינוס 11 חלקי 8 לבין 13 חלקי 2. זאת התשובה הסופית. למה אני אומר או? כי פתרתי את האי שוויון, אני רוצה לפתור את האי שוויון בכל R. אז בכל R זה או בחלק הראשון שחילקתי לארבעה תחומים, או בחלק הראשון, או זה, או זה, או זה. בדף הראשון היה משהו על לוג, אז אני אזכיר את זה, למרות שנחזור לפונקציה הזאת בהמשך, בנושא של פונקציה. אבל רק שנדע שמה זה, מה זה לוג y שווה לוג בסיס a של x, זה בסיס. קודם כל, תחום ההגדרה, a גדול מ-0 ושונה מ-1, וה-x גם גדול מ-0. בראשו של הדבר, כשאני אומר, המשמעות של לוג של x בסיס 5 שווה 3, היא ש-x שווה 5 בחזקת 3, בדיוק. והמשמעות של לוג בסיס x של 2 שווה מינוס 3, זה אומר ש 2 זה x בחזקת מינוס 3. כלומר 1 חלקי x בשלישית. בוא נגיד 8, למה 2? 8 יותר. ואז זה אומר ש x בשלישית היא שמינית, זה אומר ש-x שווה פלוס שווה 1 חלקי 2, חצי. למה לא אמרתי, אוקיי, זה חצי. בתחום ההגדרה כאן, x גדול מ-0 ושונה מ-1. אסור שהבסיס יהיה 1. ואסור שיהיה שלילי. ואסור להפעיל לוג על משהו קטן שווה ל-0. עכשיו, ייתכן שהבסיס הוא שבר, וייתכן שהבסיס הוא חיובי גדול, לא, ייתכן שהבסיס הוא בין 0 ו-1, או גדול ממש מ-1. וזה משפיע על צורת הגרף של הלוג. לוג של מה שווה ל-0? לוג בסיס a של x שווה 0. מה אפשר להגיד על x? על פי ההגדרה, זה a בחזקת 0 שווה, לכן לוג של 1 זה לוג של x, אם x 1 זה 0. אז כאן ב-1, הלוג חותך את ציר x.
יש לי דבר כזה, פונקציה כזאת עולה, זה לוג a בסיס x אם a גדול מ-1. והיא יורדת, בצורה הזאת, נגיד הגרף השחור עבור a גדול, נגיד a היה 2. כל עוד אני מציב x'ים יותר גדולים, הלוג עולה והולך וגדל. לוג של 100, מספר כלשהו, לוג של 1000 עוד יותר גדול, לוג בסיס 5 נגיד. אבל אותה 100 ואותה 5, אם הבסיס לוג של 100 ולוג של 1000, בסיס חצי, לא, לוג של 1000 בסיס חצי זה יותר קטן. הפונקציה הולכת וקטנה. למה? כי לוג של, נגיד לוג של x בסיס חצי שווה 100, זה אומר ש-x הוא 100 בחזקת חצי, שורש 100. אבל אם במקום 100 היה, לא לזה התכוונתי. אם a היה חצי, נגיד חצי, אז לוג x בסיס חצי שווה 100, אז x שווה חצי בחזקת 100, נכון? ואילו a היה, ואילו במקום 100 היה 1000, אז חצי בחזקת 1000 עוד יותר קטן. כשהשבר בין 1 וחצי, בין 1 ו-0, מעלים אותו בחזקה, כל עוד החזקה גדולה הוא יקטן. חצי בחזקת 1000 קטן מחצי בחזקת 100. אז כאן אם אני נמצא איפה שיש 1000 בגן 100, אז ה-x שנותן לי ערך 1000, חצי בחזקת מה שווה 1000 בחזקת משהו מסוים. אבל חצי בחזקת מה שווה ל-100 זה משהו יותר גדול. לא, מה אני אומר? לא, סליחה, לא, בלבלתי אתכם. מההגדרה הזאת, זה מה שאני מנסה להגיד, מההגדרה הזאת, מהדבר הזה, כשבמקום 5 יש חמישית, אז הגרף הולך ויורד. כל עוד אני מציב x'ים יותר גדולים, אוקיי? אז הערך של הלוג ילך ויקטן. אנחנו נחזור על הפונקציה הזאת בנושא של רציפות וגזירות, אבל מה שמעניין אותי היא שני הגרפים האלו. אוקיי? למשל, לוג בסיס חצי של x מינוס 3 שווה 12. זה אומר ש-x מינוס 3 שווה חצי בחזקת 12, וזה אומר ש-x שווה חצי בחזקת 12 פלוס 3. טוב, למה בכלל מזכירים את זה? כי ראיתי השאלה הבאה בדף הראשון. משלבים אי שוויון עם ערך מוחלט יחד עם הלוג. אומרים, תראו את לפעמים דווקא השאלה הזאת זה מהדף אחד, כן, אבל מה שהיה קודם לא יודע אם היה בעד, לא מתחייב. אז תרגיל, פתרו את קטן משתיים. אז שימו לב, ה-x'ים שאני מציב תמיד חיוביים על פי תחום ההגדרה, אין בחלק השלילי, אין דבר. הלוג יכול לקבל ערך שלילי, אבל אסור להציב בתוכו x שלילי, תמיד ה-x'ים הם חיוביים. אבל הוויים או הערך של הלוג יכול להיות שלילי, יכול להיות חיובי, יכול להיות כולו. אבל לא אין. לא, יכול להיות 0 עבור x שווה 1. טוב, איך אנחנו פותרים את זה? מינוס 2. נכון. נגיד שמשהו בערך מוחלט קטן מ-2 זה כמו להגיד שזה בין 2 ומינוס 2, לפי תכונות של ערך מוחלט. אז או שזה גדול ממינוס 2, וגם, או שזה קטן מ-2. נעביר אגב, לוג
x בסיס 2 גדול מ-1. אני כאילו העברתי אגף ואחר כך את האי שוויון הסתכלתי בצורה אחרת. אני יכול לעשות את זה. יאללה על זה ככה. אם הבסיס גדול מ-1, הוא מכבד את האי שוויון. באיזה מובן? אילו היה שווה לוג x בסיס 2 שווה 1, מה הייתם עושים? x שווה 2 בחזקת 1. אם זה גדול, אז שומרים על האי שוויון כל עוד הבסיס גדול מ-1. אז x גדול מ-2 בחזקת 1, שזה 2. להפוך את אחד ללוג, לא? אפשר, כן. ולהגיד, אני שומר על האי שוויון בגלל שהבסיס חיובי, גדול מ-1. וגם, כאן נעביר אגף לוג קטן מ-5, נכון? אז x קטן אז בין זה לזה, תשובה סופית, נעשה את זה ככה, קטן מ-32, גדול מ-2, מה המשותף? x בין 2 ו-32. ניתן לרשום את זה כקטע, אולי בתשובות שלהם קטע בטוח. אנחנו לא נתחייב, כאילו קטע מ-2 כמו נקודה, 32 זה כל האיברים בין זה לזה. אחד, נדמה לי. אולי 0, אני חושב שאחד. ראית? יש אפס. 0? אולי 0, אז אני טעיתי, אולי זה 0. דף תרגילים אחד, מה זה? זה הוכיח כל מיני קבוצות, דברים כאלה. סגורה שמספר הופך לקבוצה. כן, סגורה ולחיבור וכפל, דברים כאלה. סיימתי, אבל יש. כן. זה קבוצות. כן, כן, אני זוכר. זה בדף רגילים 0. טוב, אילו היה חצי, שימו לב, אם היה חצי, אם היה לוג חצי x גדול מ-3, הבסיס שבר, לא שבר, גם 3 חלקי 2 שבר, שבר קטן מ-1 הכוונה. אם הבסיס בין 0 ל-1, אז הופכים סימן. אז עושים x קטן מחצי בחזקת 3, שווה 8. אבל אם הוא גדול מ-1, שומרים על הסימן. למה? מהסיבה שהפונקציה הזאת יורדת. אוקיי? כשנחזור על נושא של פונקציות, מי שלא הבין את זה, זה בסדר. כשנחזור על נושא של פונקציות, הכל יסתדר לנו. אפילו לא פגשת תכונות, אני לא צריך אותם עכשיו. עם הבסיס. בין 0 ל-1. עכשיו נפתור משהו שהיה בדף 1. תרגיל
הראו, אני אנסח את זה אחרת ממה שיש בקבוצה. בחוברת, נתונה הקבוצה P פלוס Q שורש 2, כאשר P ו-Q רציונליים, בסדר? אז היא קבוצת כל האיברים שהיא רציונלית פלוס שורש 2 כפול רציונלי. ככה נראים מייצגים את איברי הקבוצה. הראו כי A סגורה לכפל בחיבור, זה א', הראו כי 1 חלקי P פלוס Q שורש 2 שייך ל-A, כאשר מתי B בריבוע, מתי ריבוע של איברים שווה ל-0, סכום של ריבועים, מתי B בריבוע פלוס Q בריבוע שווה 0, ששניהם שווים ל-0. אז זה כמו להגיד, זה שקול להגיד ש-B שונה מ-0 ו-Q שונה מ-0. ומה האיבר הזה? מה הקשר בין זה לבין P פלוס Q שורש 2? מה הקשר בין זה לבין P פלוס Q שורש 2? ההופכי שלו, כמו 2.5, זה ההופכי. אז למשל, חצי פלוס שורש 2 כפול 5, זה נמצא כאן, שייך ל... הוא רציונלי, פלוס שורש 2 כפול רציונלי. אם אתם רוצים 5 שורש 2. עוד איבר נמצא ב-A, מינוס 3 חלקי 2, שזה רציונלי, פלוס 4 חלקי 3 שורש 2. זה ה-P רציונלי, זה ה-Q, וזה השורש 2, זה גם ב-A. אז להגיד שקבוצה סגורה לחיבור, מה זאת אומרת? אני אקח שני איברים מכאן, בצורתם הכללית, מחבר אותם ורוצה לדאוג לזה שהסכום גם נמצא בתוך הקבוצה. סגורה לכפל בראשה שאם אני לוקח שניים וכופל, התוצאה נמצאת כאן, בתוך הקבוצה, ולא מחוץ לקבוצה. למשל הקבוצה 1, 2, 3 לא סגורה לכפל, כי 2 כפול 3, 6, ולא מופיע ברשימה. עכשיו, אחרי שאני כופל או מחבר, צריך להוביל את תוצאת החיבור או הכפל לצורה הזו. הטיפוס של האיברים הוא ככה, רציונלי, פלוס רציונלי כפול. כמו שאתה מגדיר קבוצת הרציונלים להיות A חלקי B. A חלקי B זו צורה כללית. וכאן הצורה הכללית נראית ככה. רציונלי פלוס רציונלי כפול שורש 2. לזה יש שם, לפעמים רושמים את זה ככה, כי הוא לא משנה. זאת צורת האיברים. עכשיו, למה אם כופלים, נתחיל עם החיבור. ניקח שני איברים, לא מספיק לעבור על דוגמאות, צריך באופן כללי. ניקח שני מספרים כלליים ב-A, ונראה שהחיבור ב-A. זה מה שנקרא סגירות לחיבור. נניח ש-X שווה P1 פלוס Q1 שורש 2 ו-Y P2 פלוס Q2 שורש 2 איברים ב-A. מה זאת אומרת? ה-P1, Q1, P2, Q2 רציונליים, נכון? וצריך להוכיח שהסכום שייך ל-A, נכון? מה הסכום שלהם? מה הסכום של שני אלה? רציף. מספרים רציונליים, זה שבע, אין צורך, זה יסבך את אין צורך. אבל הנה, רשמתי את הסכום. אני לא רואה שהסכום מהצורה של הקבוצה. איך אני מוביל את זה לצורת הקבוצה? משהו רציונלי פלוס שורש 2 כפול רציונלי.
אז איך עושים את זה? Q1 פלוס B2, צודק. פלוס שורש 2, נכון? הנה, הסכום הוא משהו פלוס משהו כפול שורש 2. אבל יש תנאי על האיברים האלה שיהיו רציונליים. למה זה רציונלי? בדיוק, סכום של רציונליים זה רציונליים כי Q סגורה לחיבור. חיבור של שני רציונליים הוא מספר רציונלי. אין טעם להוכיח את זה כי הוכחנו, אפילו אין טעם להוכיח את זה אם נותנים את השאלה הזאת ישירות. זאת עובדה. זה מדף אחד, נכון? כן, פשוט החיבור מתחלף. אז אני רוצה להוביל את הדבר הזה כסכום של, כמספר, פלוס מספר כפול שורש 2. אז המספר הראשון זה P1 פלוס P2, ותוציא שורש 2 גורם משותף, נשאר לך Q1 פלוס Q2. נכון? זה P1 פלוס P2 פלוס Q1 שורש 2 פלוס Q2 שורש 2, נכון? אז זה החלק הראשון, אני אופיע כאן. שורש 2 גורם משותף, נשאר לך בתוך הסוגריים Q1 פלוס Q2. תכפיל את זה, תקבל את זה מחדש. כן, זה אומר לי שאם אתה לוקח שני איברים ב-A, הסכום גם ב-A. למה הוא ב-A? כי הוא מהצורה רציונלי פלוס רציונלי כפול שורש 2. בדיוק. זה סגירות לחיבור. סגירות לכפל, אומרת הכפל שלהם הוא בתוך הקבוצה. אז עם אותם X סגירות לכפל, צריך להוכיח, זה צריך להוכיח, ש-X כפול Y שייכים ל-A. זה באמת הקי? Q סגורה לחיבור. Q. כן. זאת אומרת, סכום של שני רציונלים הוא רציונלי. שוב, למה הסכום הוא בקבוצה A? זה לא מספיק להגיד בגלל שהוא מספר פלוס מספר כפול שורש 2. צריך ששני המספרים יהיו רציונליים. עכשיו, למה P1 פלוס P2 רציונליים? וכל אחד בנפרד רציונלי והסכום רציונלי. כי קבוצת הרציונליים סגורה לחיבור. אם זה ברור. כן? האם האיבר הזה ב-A? כן. כי הוא רציונלי, פלוס רציונלי כפול שורש 2. האם זה ב-A? לא ב-A. כי זה לא רציונלי, נכון? טוב. אז זה לא מספיק להגיד שמספר פלוס מספר כפול שורש 2. צריך שהמספר הזה וזה שמוכפל בשורש 2 רציונלי. טוב, 50% מהפתרון זה מספר פלוס מספר כפול שורש 2, אבל למה שני אלה רציונליים? ואז הסכום רציונלי, זה כמו להגיד ש-Q סגורה לחיבור. כלומר חיבור רציונלי זה רציונלי. שורש 2 הוא לא רציונלי. כן, אבל ההגדרה אומרת, המספר המוכפל בשורש 2 רציונלי, ולא כל המספר הזה הוא רציונלי. יש כאילו את השורש 3, אז שהוא לא רציונלי זה לא רציונלי. אני יכול להגיד לך שהאיברים כאן בקבוצה הם לא רציונליים. האיבר הזה הוא ב-A, אבל הוא לא רציונלי. כי חצי פלוס 5 שורש 2, אם אתה כותב אותו כ-A חלקי B, תעביר אגף, תקבל ששורש 2, ניתן לכתוב אותו כמשהו חלקי משהו, אבל אתה יודע שזה בלתי אפשרי. טוב, מה הכפל שלהם? אז נכפול את המספרים כמו שכופלים. זה P1, P2, נכון?
פלוס P1 Q2 שורש 2 פלוס Q1 P2 שורש 2, שורש 2 כפול שורש 2 זה, אז נסדר את החלק שלא מוכפל בשורש 2 בנפרד, זה P1 P2 פלוס זה, שורש 2 כפול, נכון? האם זה רציונלי? כן. כן, כי חיבור בכפל רציונליים זה רציונלי, כי הרציונליים סגורה לחיבור בכפל. אותו דבר כאן, סכום במכפלה של רציונלי, החלק הזה זה רציונלי, נכון? יכול דווקא, מה שהיה זה נכון, אבל כדי שנתחייב בצורה שלהם, מה קיבלנו רציונלי? זה וזה רציונליים כי Q סגורה לחיבור בכפל, ואז הכפל של XMY שייך ל-N. האם יש שאלות? אולי בחלק מהמקומות אומרים האם A סגורה להופכי, כלומר כל איבר ב-A ההופכי שלו ב-A. הרציונל כן סגורה להופכי, כי A חלקי B הוא רציונלי, B חלקי A רציונלי, אבל ה-Z לא סגורה להופכי, כי 2 שלם, אבל חצי לא שלם. יש משמעות, יש מושג כזה. אוקיי. זה בדיוק אותו עיקרון, כן? כאילו שאתם תמצאים. כן. טוב, כאן זה יותר מעניין, האמת, המנה הזו. איך אני יכול להוביל מספר כזה לצורה הזו? אם יש למישהו רעיון, איך אני יכול לכתוב את זה ככה? כמובן לא עם אותו P ב-Q, אבל... יכול בו מפעיל. בה? חזקת פלוס 1. כן, אבל חזקת מינוס 1 זאת לא הצורה של זה. להכפיל בהופכי זה לא, אם אתה מכפיל בהופכי תקבל 1. ההופכי של זה. אני רוצה להכפיל, אני רוצה לעשות פעולה, לא תשנה את הערך הזה. כמו שאתה אומר, 2 חלקי 4 זה חצי. אתה לא שינית את הביטוי. לא, להכפיל באחד, אז זה כבר לא... אחד על זה. כמעט, אז להכפיל בצמוד, אם שמעתי מה מסע. אין. להכפיל בצמוד, מה זאת אומרת? האחד חלקי, זה סעיף ב' היה? האחד חלקי P פלוס Q שורש 2, אני יכול לרשום אותו ככה. מה הביטוי הזה? זה משהו חלקי עצמו, זה 1, הכפלתי ב1. אז לא שיניתי את הביטוי, זה שווה 1, נכון? הכפלתי את האיבר ב1, אבל 1 מיוצג בצורה אחרת שתעזור לי בביטוי. מה זה מספר? אז רק החלפתי את הסימן בין הפלוס ומינוס. אילו היה כאן מינוס, הייתי רושם שם פלוס. 1 כפול זה, מה זה שווה? P מינוס Q שורש 2 חלקי, זהו. וזה כפול זה, שימו לב. P כפול P בריבוע. כפול מינוס PQ שורש 2. פלוס BQ שורש 2. נכון? Q כפול, מינוס Q כפול Q זה Q בריבוע, ושורש 2 כפול שורש 2, אז זה מינוס 2 Q בריבוע. זה שווה ל... חלקי מה? אלה מתאפסים, חלקי... מינוס 2 קיבלנו. א' פלוס ב' חלקי ג' זה א' חלקי ג' פלוס ב' חלקי ג', נכון? אז אני יכול לרשום את זה
אני רוצה כמה שיותר שנגיע לצורת הקבוצה. אתה לא יכול להגיד שכבר כאילו הצלחת. לא, למה? אני אגיד לך למה. כי זה שווה ל-P חלקי, כמעט הוכח, מינוס U חלקי שורש 2, נכון? השתמשתי בדבר הזה שאומר x פלוס y חלקי z, זה x חלקי z פלוס y חלקי z. הפרדתי. אתם יודעים מה? אפשר לעשות כזה ככה, פלוס וכאן המין. עכשיו, האם זה רציונלי? למה? נכון, זה רציונלי, כי אלה רציונלי לחלק ברק, הכל רציונלי, זה חילוק וכפל ומכפלה של רציונלי. אבל יש לי בעיה, באיזה מקום יש בעיה? למה הדבר הזה בעייתי? אלה רציונליים, כי מכפלה, מנה, סכום, הפרש של רציונליים, זה רציונלי. בסדר? אבל בתנאי שהמכנה שונה מאפס. כאילו, כתבת את זה בהתחלה, לא? לא, כאילו, זה נתון בהתחלה ש-P אבל אמרו ש-P ו-Q שונה מאפס, כאן משהו אחר. צריך לדרוש, שימו לב, ש-P בריבוע מינוס 2Q בריבוע שונה מאפס, נכון? מסכימים? כלומר, P בריבוע שונה מזה, נכון? תחלקו ב-Q בריבוע, בהנחה ש-Q שונה מאפס. זה אומר ש-P חלקי Q שונה משורש 2, פלוס או מינוס, לא משנה. אבל למה זה נכון? כן, וזה נכון, כי, וזה, כי, וזה לא רציונלי. אז ברור שמספר רציונלי שונה ממספר לא רציונלי. אי אפשר שיש משהו משותף ביניהם. אבל למה מותר לי לחלק ב-Q? נתון ש-Q שונה מ-0. אמרו ש-P בריבוע פלוס P בריבוע שונה מ-0, ולכן Q שונה מ-0 ו-P שונה מ-0. אבל באותו אופן הייתי יכול לחלק ב-P, אני ארשום את זה כהערה, היינו יכולים לחלק ב-P ולקבל שווה חצי מ-0 נתון. וזה תמיד נכון, כי נתון, כי P חלקי Q רציונלי, וזה לא רציונלי, או אי רציונלי. אז לא הייתי יכול לחלק במשהו שווה לאפס, אבל כשאמרו לי הוא שונה מאפס מותר לחלק. לכן הדבר הזה תמיד ב-A. זה תמיד שייך ל-A. אני מנסה להסביר את תחום ההגדרה שהם נתנו. זה תמיד האיבר הזה שייך ל-A. אלה רציונליים, היא מכפילה או מנה או סכום או הפרש של רציונלי, אבל בהנחה שהמכנה שונה מאפס. והמכנה שונה מאפס, כי
כי אני יודע שהמנה שלהם שונה משורש 2, זה אותו דבר. אבל למה מותר לי לחלק ב-Q? כי אמרו לי ש-Q שונה מ-0, ואמרו לי ש-P שונה מ-0. וכאן, סליחה, כאן Q חלקי P. מה שזה תפוס את העיקרון. מה? שזה תפוס את הדבר. אותו דבר, אבל אם נחלק ב-P או ב-Q, צריך להגיד למה הדבר הזה מוגדר. אוקיי. הוא מוגדר בגלל, אמרו לי ש-P ו-Q שונה מ-0. או נסחו את זה אחרת, אמרו P בריבוע פלוס Q בריבוע שונה מ-0. זה שקול להגיד ש-P שונה מ-0 ו-Q שונה מ-0. טוב, נעצור כאן ותודה לכם.